ערב טוב, ברוכים הבאים למשחק הגדול. מחר תתקיים הגרלת שלב הבתים בליגה האירופית, כדי שמכבי חיפה תהיה הקבוצה הנוספת הישראלית בהגרלה, היא צריכה לעשות הערב דבר שלא קרה מעולם. היא צריכה להיות הקבוצה הישראלית הראשונה שתנצח קבוצה אנגלית על אדמת אנגליה. חוי בירג משאיר את הכדור, פותח עכשיו לצד שמאל, עכשיו מגיע דייביס, דייביס שם כדי לקבל את הכדור בחזרה, כדור רוחב ושער ראשון לטוטנהאם, להארי קיין אחרי דקה וחצי, קלי קלות ההתנהלות של ההתקפה. רוב השחקנים של מכבי חיפה הלכו לצד אחר של המגרש, צד ימין של דייביס היה פנוי, ולטוטנהאם יש כבר סיטה אחת. האם מכבי חיפה תצליח לנצל את זה? שרי צריך להיזהר כי ברכפיין בא מאחוריו, ושרי פנימה! איזה שער! איזה שער של שרי! הוא כבר קבע שער אחד כזה העונה בחיפה נגד ג'לזניצ'ר, שער מדהים שבהחלט יכול לעודד את מכבי חיפה ולהחזיר אותה לעניינים. להיות מרוכזים במכות הנייחות, וטוטנהאם יש שחקנים במשחק ראש נהדר. נסבר כדור הקרן, והכדור נכנס פנימה. למה אמרת את זה, אבי? 2-1. זה מעצבן, זה פשוט מעצבן. שוב אבו פאני. כמעט ומצליח לחטוף את הכדור, יש יותר מדי שחקנים של טוטנהאם בתוך הרחבה. לוקאס עם הנגיחה. ועוד ביט הפנימה, 3-1 לטוטנהאם, וזהו לו סלסו. אמרנו שיש יותר מדי שחקנים של טוטנהאם ברחבה, ואחד מהם הצליח לדחוק את הכדור פנימה, ולו סלסו מעלה את טוטנהאם ל-3-1. והכדור מגיע לקיין. לא ממהר להריץ את הכדור אל ברכפיין. פלניץ', איזה טעות, זה יכול לעלות ביוקר, וזה יעלה ביוקר, וזה 4-1, וזו כבר תבוסה איומה. פלניץ', שחקן זר שמכבי חיפה לחמה עליו והביאה אותו ברעש גדול עם כל כך הרבה טעויות, וזה כבר הופך לתבוסה גדולה. 4-1, ואנחנו עדיין לא בדקה ה-40. בינתיים יש כאן נגיעת יד, וכדור עונשין למכבי חיפה. נגיעת יד של מט דוהרטי, השחקן החדש של טוטנהאם שהגיע מוולפס. רוקביצה פנימה, 4-2. והשחקנים של מכבי חיפה מאמינים. מאמינים? אתה יודע מה? גם אנחנו, למה לא? ברכפיין, זה מסוכן. יש שם דרישה לפנדל, כן. What comes up must come down. והיא חוזרת. 5-2, עוד שער של הארי קיין. וכל פעם שמכבי חיפה נדמה שהיא מתקרבת קצת, מיד דקה, 2-3 אחר כך, החבר'ה של מוריניו בורחים עוד קצת. מריץ את ברכפיין. ברכפיין משקיב את חבשי על הדשא ומכניס את קיין, וקיין עושה 6-2. עוד פעם, זה כמו בשער הראשון, זה נראה כל כך קל, זה נראה כל כך חלק. אז בשער הראשון שבא בדקה השנייה עוד יכולנו לסלוח, עוד יכולנו לבוא בטענות, אבל כאן מכבי חיפה כבר עייפה והיא לא יכולה לעמוד במהלך כזה כל כך מהיר, כל כך מדויק. רמי, אני משוק, וואו. פנדל, עוד פנדל, כן. כנראה ש-7-2 צריך להיות היום. תשמע, מה שפלניץ' עושה היום, שים לב מה עושה לו דליאלי. הנה משיכת החולצה, ואתה יודע מה? יש כאן עבירה, יש כאן מגע. ובהדרו של הארי קיין, דליאלי התכבד בכיבוש. לא עושה את זה. מדהים. Saved by the bell. השריקה גואלת.
הרבה אין מה לומר.